לפני שנה הצית את עצמו משה סילמן במהלך ההפגנות המחאה החברתית. קבוצות המאבק של המעברה והלא נחמדים מזמינות את הציבור הרחב לצעדת אבל וזעם מגן התקווה בתל אביב ולרחוב קפלן 5, הנקודה שבה הצית את עצמו משה. סילמן אינו טרגדיה אישית, כפי שכינה אותו ראש הממשלה, אלא טרגדיה של מדיניות הממשלה עצמה. לבקשת המארגנים, הביאו נרות ובאו בבגדים שחורים.